Jaffa was once known as the Bride of the Sea and was one of the major port cities in the Middle East until the War of 1948. Post-war years saw much neglect of the city, with residents experiencing high crime rates, garbage, and poverty. In the last decade, Jaffa has become a very popular destination for real estate investors and also for tourists from all over the world. The former flea market now bustles with organic shops, high-end galleries, and design stores. But the transformation has also had an enormous impact on those who for decades have made Jaffa their home. Do the real estate developers and the authorities understand and take responsibility for the impact of their actions on the Jaffa locals? אני מתקשר בקשר לדירה שפרסמת להשכרה. כמה חדרים אתה צריך? אתה יודע, אני מחפש בין 3 ל-4 חדרים. בין 3 ל-4 חדרים? כן. בוא נדבר איתך עוד מעט, בסדר? אוקיי. אני אדבר איתך, אני אתקשר למספר הזה. אני מתקשר בקשר לדירה ששמתם להשכרה ביד 2, אבל 5,700? כן. 5,700 ראיתי? כן, זה המחיר. וכמה חדרים אמרת? 2.5. 2.5, 8,000 להשכיר? כן. וואו, וואו, וואו. אז איפה גדלת? באזור של עג'מי, ברחוב תפוח. יאללה. פעם זה היה בלתי נסבל לגור פה על השדרה, פה זה היה מזעזע. עכשיו זה כפר, תקשיב, זה שקט. יש לך פה הכל קרוב, יש לך פה סופר פה, אתה יודע, הסופר הנחמד פה הגדול. עבד ומכולת. כן, אבל זה כבר נהיה סופר. חדרים גדולים, מדיח כלים, מקרר ומיקרוגל. עכשיו, החדרים. סלון אהבה. כן, סלון מטורף. זה חדר שינה, אחד, אוקיי? זה החדר הורים, נקרא לזה ככה. זה, אתה יודע, זה כבר כמעט לא עושים את זה, זה חדר שירות. גדלתי בדיוק ליד הדבר הזה שקוראים לו חאוז. החאוז של כן, החבית מים, אתה יודע מים, כן. היית גר פה, בשכונה פה, בבניין הזה? הייתי גר כאן, כן. תשמע, התאהבתי בבית, כן? אבל טווח מחירים יותר מדי. كبارة אז كنا هلا بالدراء دور لاسكرا اللي نقدر نتجوز فيهم طالب 6,100 شيكل يعني كيلو يعني نص اكثر من نص قبضتي بدها تروح على اسخار ديران انت فاهم هذا الشيء كيتسو كبارة كيتسو بحكيك انا يا عمر باي יפו היא סוג של עיר זומבית, כן? היא עיר שהיא מתה חיה, היא עיר חיה ותוססת, אבל בעצם מסתירה איזשהו מוות קליני אורבני. ג'נטריפיקציה זה תהליך של שינוי מעמדי של מרחב עירוני. שכונה הופכת משכונת קשת יום במרכז העיר, לשכונה שנתפסת וממותגת יותר ויותר כשכונה יוקרתית. אוכלוסייה חזקה יותר עוברת אל תוך השכונה ובהדרגה משנה את פניה, גורמת לה להיות שכונה במרכאות טובה יותר. פתאום הכל לבן ואף אחד לא מבין איך זה קרה, אבל זה נראה לנו טבעי לחלוטין. בעולם המודרני המערבי המאוד קפיטליסטי זה קיים בכל מקום.
היום המיטה זה האזור הכי שווה בברלין. מה קרה במיטה? לא היו שם אנשים? היו אנשים במיטה. מי הם היו? הם היו מזרח ברלינאים, שהגיע הכסף הגדול מברלין, ממערב העיר, ופשוט גירשו אותם והפכו את זה לאזור שהוא הסוהו והוויליג'. זה מתחיל כטפטוף של קצת יאפיז, צעירים, משכילים, ובהדרגה זה הופך להיות תהליך יותר ממוסד. ממסד. אתה פשוט צריך לראות את הדפוס. דירה פעם ביפו עלתה בסכום מסוים, המחיר היום הוא כמעט פי 10. זה X כפול 10. אי אפשר להתעלם מזה, כי זה משפיע על הכל. יש פה גם מימד מעמדי, שהוא מימד אוניברסלי בכל מקום בעולם, וגם מימד שהוא מימד פוליטי, וזה ייחודי ליפו. יש כאן ערבים אל מול יהודים. יש כאן אשכנזים אל מול מזרחים, ובעיקר יש כאן עשירים אל מול עניים. קוראים לי אדם, אני בן 26, אני מיפו. גרתי ביפו, נולדתי ביפו, ואני חושב להישאר ביפו גם. אבא היה מסוג האנשים שכאילו אי אפשר לחיות איתם, ואמא קיבלה את ההחלטה הזאת שכאילו היא לא רוצה להמשיך, אחרי הילד החמישי. אחרי שאבא נכנס לכלא הייתי צריך לעזור למשפחה, וזה הייתי כאילו בכיתה ד'. וכן, ויתרתי על כמה דברים בשבילי, אבל זה בסוף השתלם. יש לי המשפחה הכי יפה בעולם. אני לא יכול לבחור משפחה אחרת. عندك الرشيمة؟ هي الرشيمة بلبس قلب التليفون. يلا قول لي اسم. أبو أيمن. أبو أيمن. عمو أبو أيمن. اسكت بشرفي مش عارف ايش بدي اسوي خطيخون. عندي امي بينفعش عشان وصلت العميدار وعشان وصلت البينوي هاي كس امهم. فباش رحت فحصت دور دورت على دور. اخي مفكر اروح اشوف لي اجارات بس اخي كتير غالي. اجار؟ عن جد مش عارف ايش بدي اسوي. يعني بدك انت 10000 شيكل وهي 10000 شيكل، 20 شيكل بالشهر، 20000 شيكل سلخة عشان تقدر تأسس حالك. انت فاهم تعرف مين بيجيب 20000 شيكل اخ شري؟ سخرة سميم اليوم بيجيبوش 20000. هي انا بقول لك في عندك حل وحيد بس تمسك حالك وتروح على اللد. فيش فيها ايش انت جاي تتجوز ولا جاي تتجوز اخي خلص ايش اخي انت بتسكن باللد؟ لا شكرا جزيلا لك اخ شري. فيش وين تروح هنا قصدي هذول اللي هناك هذول جيبهم هنا نص ساعة زمان نطلع نفرقهم. خلص توكل على الله توكل على الله. המדינה מתייחסת ליפו כמו כל כריש נדל"ני אחר. היא רואה ביפו פוטנציאל אדיר של קרקעות, של מבנים ששווים מיליוני שקלים, ולצערי היא ראתה בתקופה מאוד מאוד ארוכה את הדיירים כמכשול למימוש היהלום הזה. It's not that all of a sudden there are suddenly surprisingly 500 eviction orders, demolition orders, 500 families who've been told your house is going to be demolished. That's not sudden. The city and the government has a responsibility in that. אני חושב שהבעייתיות מתחילה כאשר גם מוסדות רשמיים כמו מנהל מקרקעי ישראל רוצים גם הם בעצם להשתתף בחגיגה הזאת ולהפיק רווח. פה הג'נטריפיקציה הופכת להיות נישול של האוכלוסייה שגרה פה הרבה מאוד שנים. הם לא רואים אותם בתור בני אדם. המנגנון נבנה לאורך שנים כתוצאה מפרקטיקות, והמנגנון עושה כזה דבר מאוד פשוט. חוק הגנת הדייר נשמע כאילו הוא בא להגן על הדייר, אבל הוא ממש לא מגן על הדייר, אלא הוא בא בעצם לדאוג לכך שהזכויות שמוענקות
לדייר יסתיימו כמה שאפשר מהר ויחזרו לבעלים. זה אומר שכל מי שמחזיק בדירות היום, מכוח זה שסבא שלו או סבתא שלו היו דיירים מוגנים בדירה, הוא אמור להיות מפונה במוקדם או במאוחר, כל עוד החוק לא השתנה. זה שלבים של דיון שעוד מתחיל מ-48, לא התדיינו בזה ב-48, אבל זה שלבים של דיון שמתחיל ב-48. ובאותם ימים ניצחה ישראל את אחד מניצחונותיה הגדולים. נציגי יפו הערבית חותמים בבית זה על כניעה. ביפו ערב המלחמה גרו בין 60 ל-70 אלף תושבים. עיר צפופה ושוקקת חיים. יפו היא הקרם דל הקרם דל הקרם של המזרח התיכון. זה נמל, זה תרבות, זה בתי קפה, זה אוכל, זה שירה. לאחר המלחמה נותרו ביפו כ-3,500 תושבים. זאת אומרת, 95% מהעיר נעלמו בן לילה. מדינה לא יכולה לסבול שיהיה רכוש הפקר, כי כל אחד יבוא ויקח. כל מדינה מודרנית ממנה אפוטרופוס. אוטומטית הרכוש הזה עובר אליו. הוא מנוהל לטובת הציבור. לתוך שבועות נהרו אל אמצעי הדירות, עולים חדשים, מהגרים בעיקר מבולגריה, אבל גם מארצות הבלקן וצפון אפריקה, בעצם נכנסו אל הבתים המוכנים. עמידר התחילה להסדיר את הסחירות. הלכו לכל משפחה, רשמו אותם. המדינה השליטה כאן משטר צבאי. ובמשטר הצבאי היא החליטה שהיא אוספת את כל הערבים בתוך גטו אחד, סביב עג'מי, ואומרת להם, תראו כמה אני בסדר איתכם. אני כמדינה מאפשרת לכם להיכנס לכל בית שתרצו בתוך הגטו הזה. המדינה באה כעבור מספר חודשים, דפקה בדלת, הציגה באמצעות הנציג שלה את עצמה כתור הבעלים החדש של הנכס, ואמרה, תראו, אני אחתום איתכם חוזה, ובחוזה הזה אני הבעלים, לא מישהו אחר, אני הבעלים. אתם תהיו אצלי דיירים מוגנים. أنا اسمي تركان خنفة أبو رحيمة انولدت بشخونات جبلية. باليوم اللي أمي توفت فيه تاني يوم اتصلوا لي حلميش بقول لهم بقول لي عشان إنه لازم تسلموا لنا المفتاح. فيش إيش أسوي وين أروح بعرفش يعني. وردة. إيش كبارة. إيش لسه بتنشري؟ 3 أيام بتنشري. ايش بتقولي؟ ايش بدي اسوي انا؟ بايش؟ عوصة الدار يما، انا وين بدي اسكن يما؟ كيف مرة بقدرش اجيب خطيبتي، مرة تبغى اجي اسكن هون؟ بينفعش يا ادهم، بينفعش على الفاضي كل هذا. يعني فيش وسع حتى الي والك، الدار رح توقف شبين يصلحوا لنا اياها. بدهمش اياني اصلا اضلني بالدار، بدي احطك انت، لازم تروح انت يما تتاجر برا. وحلاميش هاي بتحونا عشان بدي ضل شو عيش الدور هون. هنا احلى دور هون، ولا ايش بتفكر رح يخلونا بالدار هذه؟ اكيد رح ياخذوا لنا اياها. حطينا محاميه، قال لي من اولها فيش امل تضلك هون، بس رح يضلهم ياجلوا لك القضيه لحد ما يكبروا الاولاد ويطلعوك منها. سمعت انه دخل يعني ناس طلعت له من الدار، قال لي لا انت شيء ثاني عشان الايجار تبعك محل بس للاغنياء، ادفع اجار دار، كل اللي بقبضه 5000، يعني لازم اشتغل بكره عرب عشان يطلع لي 6500 مثلا. طب من وين؟ יפו הופכת להיות עיר סופר יקרה. כל הקו הראשון, קו שני, קו שלישי לים מת. אין איפה לגור ביפו. יפו נתנה לי את האפשרות הזאת של משהו שיש לו איזשהו עומק של זמן ויושן. זה מצחיק שדווקא יפו הייתה יותר קוסמופוליטית מאשר תל אביב, שהייתה נורא הומוגנית. היה משהו מאוד עשיר
קולות הפעמונים של הכנסיות, המואזין. ואז איפשהו בשנות ה-80 היה איזה מכרז של המנהל על איזה חורבה, וזהו, זה history. כשאני קניתי את הבית, קניתי אותו מהמנהל, אבל הייתי צריך לפנות דיירים שהיו. הם קנו להם 3 דירות, לעצמם, לילדים וכו'. זאת אומרת, זה הייתה בחירה, והם מאוד מאושרים, שהם סוף סוף יכולים לצאת מהמקום הזה שאכול על ידי הים והרוח. זה לא ג'נטריפיקציה שאנשים פתאום ברחוב יוצאים מבתיהם בגלל שהעשיר רוצה לגור פה. זה לא ג'נטריפיקציה, זה שוק חופשי. אין כזה דבר כוחות שוק. יש ניהול של אוכלוסיות. כוחות שוק זה מנגנון שעובד טוב בשביל גברים לבנים עשירים. שצריך, זה עוד חדר אמבטיה של שני אלה. הבית הערבי הוא משאת נפש עבור כל יהודי בורגני שמכבד את עצמו. הוא מסמל פנטזיה. אני חושב שבאמת היום אני מותג. יש את הבתים שלי. יש את פרויקט אורו. השוק היווני הוא פרויקט שעוד לא יצא, אבל אנחנו עובדים עליו. אנחנו משאירים את המבנים של השוק היווני הבסיסיים, הקיימים, המאוד יפים, למטה, ולמעלה אנחנו נעשה דירות. אותנטיות הפכה לערך כלכלי. אנשים עולים ליפו כדי לצרוך את המזרחיות הזו. זה מזרח ללא מזרחים במובן מסוים. זאת אומרת, זה מזרח של ייצוגים וניגובים, לנגב את המזרח. יפו ברמה התרבותית מספקת חוויה של להיות במרחב שהוא לכאורה מרחב ערבי, אבל בלי לשלם על זה שום מחיר של אובדן פריבילגיות או של הדרה. כן, 2 כורסאות, 2 שולחנות. זה לא היה בחירה אידיאולוגית לבוא לגור ביפו. מבחינתי זה היה הכי קרוב לתל אביב שאני יכולה להרשות לעצמי. ומהזדמנות של השקעה כלכלית והוא ראה כאילו הערך של הדירות יעלו פה בסופו של דבר. 3 פה. וזה פה? וזה פה. דור ורות המעצבות. זה מה שאני לוקחת מאבא שלי. מהמם. השחקן המרכזי בסיפור הוא המעמד הבינוני, כאשר שטחים שחשבנו שהם שטחים לא אטרקטיביים, כמו הפרויקט של פיבקול באזור שדרות ירושלים, הופכים לפנינים. הצלחה גדולה מאוד, עם קהל, שאני קורא לו קהל אלפא, זאת אומרת, קהל של מביני עניין. הכוחות שעובדים כדי לדחוק החוצה את האוכלוסייה שהיא המוחלשת בקצוות של העיר, הם עצומים. זה לא רק כוחות שהם מתוך העירייה, זה כוחות לאומיים, זה כוחות אידיאולוגיים, זה כוחות מחוץ לארץ. הג'נטריפיקציה פה היא כל כך מרובדת. תראה, הדירה שיש לי להראות לך זה פה. כן. אפשר להיכנס? אז ככה, יש לך פה חלל שינה, חדר שינה לא גדול, סלון. תשמע, עשו את מזגנים, יהיה יהיה. כן, יש פה את המזגנים מאחורים, נכון? תראה, המחירים בהיתר. אני מבין את זה, דבר כזה, נגיד, בנוגה, בתוך השכונה, היה כבר מגיע לאזור 4.5, 4.800, אוקיי? בגלל שזה כאן, זה המחיר, אבל זה גם קרוב לים. יש תעריף לכל דירה. כפר על השם שלך, לא הייתי משלם 4,000 על דבר כזה. נכון שכאילו, כשאתה יוצא מכאן, אתה אומר, הנה הים לידי, הנה השדר, אבל כשאתה חי, אתה חי בבית הזה. ברגע שעירייה משקיעה בתשתיות, אוקיי? ובתרבות, ובפיתוח סביבתי ותשתיתי, מגיעה אוכלוסייה חזקה שרואה ורוצה להצטרף להצלחה. והתוצר לוואי של זה, שהמחירים עולים. ואז נהיה קשה לגור, זה ברור, אני רואה את זה, וזה מה שקורה, ויש פה הגירה כזאת. קשה לעצור את זה. ראינו, התרשמנו? ראינו כן, התרשמנו לא. אני איתך בזה. רוב האנשים שמגיעים ליפו, הם לא רוצים לראות את יפו כפי שהיא, הם רוצים לראות את יפו כפי שהם רוצים. אז הם מחפשים להוציא את השכן הערבי שיש לו רעש בבית, כי יש 6 ילדים. אז למה באת לגור לידו?
הסממן הראשון של ג'נטריפיקציה זה בית קפה של היפסטרים. זה יכול להיות כזה, אבל זה מיזם קהילתי. כולם מוזמנים. זה לא רק שלנו. אין לנו בעיה שתושבי השכונה הוותיקים יבואו לשתות איתנו איזה מוקצ'ינו לאטה על סויה מעורב בשקדים. הפחים פתאום נראים יותר טוב. שמים עמודים שהלכנו על המדרכה. גן שיתופי של ילדים. מביאים כאלה מתקנים חדשים לגינה. אתה בהלם, הגינה הזאת הייתה גינה של נרקומנים וזונות כאילו תמיד, קרטונים על הרצפה, פתאום הגינה נקייה. מגיע אפילו סיור בלילה לגינה. אחרי 40 שנה שביקשו שהאוטובוס ייכנס לתוך השכונה, ופתאום האוטובוס עובר, וזה התהליך. ואם אתה לא טיפש, האסימון נופל לך. אתה מבין שהייתה שם אוכלוסייה שאף אחד לא רצה שיהיה לה את הדברים האלו. הצלחה מכוונת זה, אתה חושב שזה פח, אתה חושב שזה לא באו לסדר את הגינה, כאילו אתה עושה הלבנה. אני לא אוהב הלבנות. מדברים נקי. אז מה זה? בשנות ה-60 וה-70 יפו בעצם נהרסה באופן שיטתי. הייתה תוכנית מכוונת להרוס את הישן ולבנות את החדש. התוכניות הביאו להרס של 50% מעג'מי, 70% מהעיר העתיקה, מנשיה, הרס כללי. פתאום את מוצאת חולות, חלקות שלמות שהן ריקות. מה זה? מה, לא היה פה כלום? אך בתוך טילי החורבות גרים עדיין אנשים. כל העובר על פני האוטוסטרדה החדשה, תל אביב-יפו, יבחין בהם עד מהירה. כאן מגדלים ילדים ויולדים אותם. כאן בינות להריסות בונים משפחות. העירייה מזניחה תשתיות, אין תשתיות בעיר. אתה רואה ביוב זורם ברחוב, אתה רואה ילדים בלי נעליים, אתה רואה בתים שיש דיקטים שעוטפים אותם. בתקופה הזו יפו הופכת לאזור עוני, והאוכלוסייה היהודית יוצאת בהדרגה מיפו. כשאני מסתכל על הילדות שלי, כאילו שואל את עצמי, מה היה שם? היה שם הרבה אלימות במרחב הציבורי. הרבה חוויות שהן לא החוויות הכי נעימות. היה מאוד טבעי שהיינו הולכים ברחובות, והיינו רואים הרבה נרקומנים. לפעמים היו קרובי משפחה, לפעמים חברים. התמונות האלה לא צולמו בעיירה במערב הפרוע, גם לא במחנה פליטים בעזה. זוהי יפו, רבותיי. יפו, נובמבר 1989. מה שיפו עברה, איזה ניסוי בבני אדם. הפיכת העיר הפלסטינית החשובה ביותר אל הסלאמס בתל אביב. רק 10 דקות מלב תל אביב, ודומה שהגעת למציאות הלקוחה מסיפורי צ'ארלס דיקנס. ילדים שלא התרחצו חודשים, משום שאין בביתם מים חמים, ילדים בני 9 ובני 10 שאינם הולכים לבית הספר ומשמשים בלדרי סמים להוריהם. אני פעיל מתחילת שנות ה-20, בגיל 26 נבחרתי למועצה המוסלמית, הייתי מאוד מעורב שם, ואז אמרתי, אני רוצה לקחת את זה עוד צעד אחד קדימה. אז שאלתי את עצמי, מה אני רוצה להגיד ליפואים? וזה התחיל בסלוגן שלנו, זה יפו שתי. ויפו שתי זה שלי. מה שרציתי להגיד לאוכלוסייה הערבית ביפו, שזה יפו שלנו. והסיסמת הבחירות הייתה, אנחנו רוצים להשפיע. אנחנו רוצים להגיע למקום שאנחנו מתערבים על איך העיר הזאת נבנית. אנחנו רוצים להשפיע על תפיסת המרחב. في عندي بعارض سنين مع الوالده بدهم في صف بنوي بكتسروا على الدار. وانا بقول لك اياها بكل صراحه، احنا اليوم 20,000 وبقولوا 18,000، كمان 10 سنين احنا بنضلنا 8,000 هنا. انا بقدر اسمي لك اسامي شتون زغوت زي هدول اللي وضعهم هلا متاجرين ببرية البلد بالرمله وباللد وبجلجوليا وين بدك وبكفر قاسم. اذا انت والمره ما قدرتوش تقبشوه هون شت 400 500,000 انسى تشتري دار كمان، عشان البنك
يعطيك משכנתה מקסימלית של 75% מימון, اللي هم 1,100,000. אז إذا أنت اجيت من غير ال 450 500,000 شيكل تحلمش البنك كمان تاخذ مشكنة. تتأجر لك هلا دار وبدك تحرط حرط بال4 سنين 5 سنين الجايين، بدك تحرط حرط، بدكش تقعد ليل ونهار بدك تشتغل. لو معنيان ولا شيء ثاني معنيان. אז هي عندها زخوت انه تضلها بالدار، ليش مش جايبين لها بينوي؟ هلا بي شوف لي اياها امتى بنروح لها ونفهم ايش القصه واذا بنفع. המוסלמי, הנוצרי, הערבי בכלל, אין לו לאן ללכת. הוא לא יכול לקום מפה וללכת לגור בבת ים, כי לא רוצים אותו שם. הוא צריך מסגד, והוא לא יכול לבנות לעצמו מסגד. וגם לא יבנו לו מסגד, לא בבת ים ולא בחולון ולא בראשון לציון, וכנ"ל לגבי כנסיות. הוא צריך מסגרת שתקלוט את הבן שלו כשהוא הולך לגן, את הבת שלו כשהיא נכנסת למועדון הצופים שדובר את השפה ואת התרבות. את זה אין בשום מקום אחר, וגם לא ניתן להשיג בשום מקום אחר. اياد احنا كنا صغار نفهمش ايش يعني دار مدار، احنا بنعرف انه هدول عيلتنا هذا اهلنا هذا هيك، بعرف ان هي داري، بعرفش ايش ثاني. بيتهم انتوا بولشيم ممنوع تضلك. الوضع هنا عندك شوي صعب بما انه الدار خلاميش، انت بيطلع الكيش زي ما تقولي تقعدي بعد ما هم توفوا الله يرحمه. هلا عندي ابن عمره 25 سنه بقدرش اجوزه، يعني مش عارف ايش يعمل، يعني يهج علت عشان يتاجر. بقدرش يعني ساعدته بخطبه، اشتغلنا وقفنا مع بعض، بس مش قادره اجوزه. بدهم يطلعوا العرب من هين وهي مش بدهم، هذه خطه يعني مبرمجه ومنهجه زي ما لازم لها على مدى سنين. احنا عارفين الاشي والوقت هم لعبوا على وقت وشوي شوي غلوا الاسعار ورفعوا الاسعار. الدور اللي كانت هنا اللي بيرجع لسنه التسعينات الدور كان بس هات الشاطر اللي يشتري. كمان احنا عندنا تياسات، مش كل شيء كمان، بس احنا كمان اهلنا برضه ضلهم بالجهل. كمان جزء كبير قدر يشتري ويعمل ويثبت حاله، بس كمان عندنا عملوا تعيوت. بس ابوي كانت ظروفه بيقدرش يشتري. هلا احنا بنجرب نقيس ال10,000 عشان المحاميه تقدر تقدم طلب للمحكمه. اول شيء تسبع كوف وبدنا نعرعير على الاخلاطه هاي. بنتايم هذا اول متصاب. بدك تكوني انت فاهمه هذا الشيء. هاي حمامنا برا، احنا حمامنا هون برا، يعني بنلف لفه طويله عشان نفوت على الحمام. לא נותנים לה לסדר, לא נותנים לה אישורים לעשות משהו פה בפנים. אם עשית משהו אז עברת על החוק, אם הוספת עוד דלת עברת על החוק, אם הוספת בלוק אז עברת על החוק. السطح بنطلعش عليه بالمره. تعال نشوف السطح. انا صعب اطلع مسكان يعني. هذه دار بزنس، هذه تعرف ايش بيعملوا هنا؟ هذا بالشتاء هذا ببنوا لهم عماره فيها بدي اقول لك يمكن بين 6 ل 8 دور ب3 كومات 4 كومات، 2 يخيدات ديور كل دار هنا بتجيب لها 4-5 مليون شيكل. ايش مالك؟ يعني عند اضرب قديش 6 ولا 7 دور ولا 8 دور ب 4 مليون شيكل. هذا بنيان بيعملوا عليه 32-35 مليون شيكل. زي ما أنا تמיד אומר שלממסד כאילו אין סובה. היום מתלבשים לך על עג'מי כאילו אין במדינה מקום אחר. טוב חלאס, שמת אותנו בשכונה הזאת, שמת עליי גטו, אמרת לי אתה פה תגדל פה, מה עכשיו? נפתח לך תיאבון לים? נפתח לך תיאבון לסמטאות האותנטיות בתוך עג'מי? אחרי שציירת ועיצבת את כל מנשיה ואת כל בטעם שלך, אתה רוצה גם את זה להכניס לפה ולהביא את כל הקהילה הזאת לפה? הקהילה הצרפתית שלך, לא יודע מי, בשביל לעשות ביזנס על חשבוני? טוב, מה אתה רוצה מהחיים שלי כבר? ולא עזבת את הבית. אני אשאר כאן. ואם אמות, אני אמות כאן. לא עזבת אותה. במשך בערך יותר מ-20 שנה לא ניתן היה לבצע אף שיפוץ ביפו.
לא ניתן היה לבנות כלום ביפו. לא היו שם טבעות עד תחילת שנות ה-90. אז זה גרם לזה שנוצר פה מצב שמשפחות מאוד גדלו, לא הייתה אפשרות חוקית להרחיב או לבנות בתים. מטבע הדברים זה גרם לזה שמשפחות התרחבו וגם פלשו לבתים הריקים שהיו לידם, או לחדרים ריקים שהיו לידם. חייבים להתחשב בזה שיש מאחורי הבתים האלה גם משפחות, גם אנשים, לפעמים יש מצבים קשים יותר. אני חשבתי לתומי שיש מקום להתחשב בדברים האלה, ולא היה כל כך. מה שלי לפחות בהתחלה היה מוזר לפגוש אנשים אחרים, אז לה זה בא מאוד טבעי. ומהר מאוד היא קולטת מילים ואומרת לי חלאס ושוואיה שוואיה. הכרנו בגן של הילדים שלנו, ונוגה הגיעה, וחסון נדלק על נוגה מהרגע הראשון, מה אני אגיד לכם? ב1 לספטמבר אני מגיעה איתה לגן, ואני עומדת בחוץ, ואני לא מכירה אף אחד, נוצר מצב שהיו רק משפחות ערביות בחוץ. פתאום קלטתי שאני אומרת, מה, אם זה גן שהוא רק ערבי, אז הרמה תהיה יותר נמוכה, זה מה שהיה לי בראש. ואז אתה פוגש בעצמך דברים שהם מורכבים. כאילו, זה לא נעים לי לא היה נעים לפגוש את זה, אבל אז, אחרי כמה ימים, את יודעת, אתה רואה את הילדים שלך מתנהגים בצורה מסוימת, לי זה שם הרע מול הפנים. זה כאילו מבחינתנו, מבחינת התושבים המקומיים או הערבים היפואים, כאילו באה אשכנזייה השמאלנית ויאללה, הכל טוב, אני חמודה, הכל בסדר. אז מה את רוצה, שהיהודים לא יעברו ליפו? זה לא שיהודי מפריע לי כי הוא פה, מפריע לי את מה שקורה עכשיו, שכדי ש-X יבוא, Y צריך לעוף מפה, ולאן Y ילך? תשמעי, הדברים שאת אומרת הם דברים שהם קשים לשמוע. אז מן הסתם להיות בצד שמרגישים אליו את התחושות, זה הרגשה נורית. כי בתכלס אי אפשר להרגיש משהו אם אתה לא חווה את זה. את דפנה בת, אז לא יודעת מה, פאטמה יצא, מוחמד יצא, כי את בת, את מבינה? זו הייתה שיחה קשה. אני חושבת שאולי הרגשתי אפילו קצת ייאוש בשיחה הזאת. משהו באופטימיות שלי נסדק. זה סתם מיואשת, כי זה מתסכל. אני רואה את זה אצל אוכלוסייה יהודית שצריכה, באיזשהו מקום גם כן, בגלל הקשיים של הדיור, צריכים להמציא את עצמם מחדש. אבל באמת היא שאלה אותי שאלה שלא ידעתי לענות עליה. כאילו אם היית יודעת שזה התחושות של האוכלוסייה הערבית המקומית, האם היית בכל זאת עוברת ליפו? בטח. ברור. מה זאת אומרת? ומה עם המצוקה שלי? אז בגלל שיש לאוכלוסייה אחרת מצוקה, אז אני צריך ללכת ולהתפשר בחיים שלי? כאילו, למה? במעבר שלך, את בעצם חלק מהבעיה. אז שהיא תהיה הוגנת עם עצמה. ואם היא הייתה במקומנו, מה היא הייתה עושה? מה שהם אומרים, שבגלל שאני נכנסת אוכלוסייה חדשה, חזקה, אז אפשרויות הדיור מצטמצמות, ואז הם רבים, לא יודעת מה, כל הבני דודים בינם לבין עצמם, מי יגור בדירה. מגיע לרצח, זה מטורף. מה אפשר להגיד? עוד פעם, זה רחוק מאיתנו. כן, אבל זה כאילו רחוק, אבל זה פה. כן. זה כאילו מעבר לכביש. תדמיינו בחור צעיר שרוצה להתחתן, להתקיים, ודירה קטנה פה עולה 2 מיליון או 1,800,000. מאיפה הוא יביא? זה יוצר מצב שבו האדם חייב למצוא פתרון. הפתרון הזמין זה לבצע עבירות. תארו לכם שפותרים את בעיית הנדל"ן ביפו. הורדנו 50% מפקעת הלחץ פה. احنا بدنا منكم 5 دقائق عشان نخدمكم 5 سنين. من اكبر مشاكل بيافا انه التخطيط للبلد كيف تنبني مش من يافا. ما لهمش اي خص فينا. اللي بيقررونا التربيه والتعليم مش من عندنا. اللي بيديروا البلد القديمه مش من عندنا. اللي بيديروا موضوع الخنايا مش من عندنا. اللي بيديروا موضوع الشط البحر مش من عندنا. وعدم وجود قائمه يافيه بالمجلس البلدي هذا يعني فيش عندنا عنوان بالبلديه. القصة إنه الناس فيش عندها معرفة
لإيش الزكويات شتونها؟ ليش يعني هم عشانهم برمت أبيب بس نقرا بتل أبيب يعني مسموح لهم بتخافوا على شعورهم وشاطفين مطعم وبتدفعوا مصاري بتفتوا كل وقت جهل ما بفهموش إشي يعني إشي عن جد بعصبني لما أشوف الفاعر بيننا وبين التانيين. أنا بشرح لك ليش. أنا لما بمرق على الأرقام على إيش الميزانية بتروح لتل أبيب مقارنة إيش عنا بنسرع. أشياء بسيطة، جناين للحيوان للكلاب، جناين بس للكلاب ملايين. إحنا بنيجي بنطلب ميزانيات للمدارس بيحملونا جميلة. بيجوا بيحكوا لنا عن العنف. جماعة أنا عندي 4 أصحاب انقتلوا. 4 أنا من بداية الكامبين 2 من جيراني انقتلوا. بحارتي بشارع داري 2 انقتلوا. هم الواحد من تل أبيب بده يجي يقولوا لنا كيف نحل مشكلة العنف. مش חשוב לצעירים שיראו רול מודלס, שיראו גבר ערבי שהוא לא מפחד, שחשוב לו האוכלוסייה הערבית, שמגיע ואומר, אני רוצה להתערב בכל מה שקשור לחינוך, כל מה שקשור לאיך העיר הזאת נבנית, המרחב הציבורי, סוגיית האלימות. كلنا يا فشيت يابا حبيبي انا فخري בהצלחה הנה הגיע הנשיא של יפו. והכי חשוב נתנו תקווה לאנשים. תראה איזה ים. שמע, זה מדהים איך זה נהיה נדלן מטורף. מתי פעם אחרונה פניתם לחלמיש? יש כאילו פסק דין. בפסק דין אומר שיש לה 2 או 1.5 עד שכאילו יבואו ויגרשו אותם מהבית. אני לא רוצה למצוא את החוויות שלי וכאילו אחי הקטן כאילו ברחוב, ואחרי כמה שנים שאנחנו גרים כאן. אמא איפה תלך? זאת השאלה. זאת השאלה. אהלן, מה שלומך? נעים מאוד. אהלן, גילי, עורך דין גילי שער, נעים מאוד. מה נשמע? אנחנו מתחקרים קצת, מנסים להבין מה קרה. אמא נפטרה לפני 10 שנים. אוקיי. אבא כמעט 11 שנים. הגשת בקשה אחר כך מסודרת להמשיך? ביום שאמא נפטרה, באותו יום התקשרו אליי, אמא שלך נפטרה בטלפון ותפני את הבית. איך ידעו שאמא נפטרה באותו יום? יודעים. שרוצים יודעים. כמו שידעו לפנות, יכלו לפנות אליכם באותו דרך עוד יום לפני, אם רצו. תשמעי, אני לא מכיר את הסיטואציה שלכם לעומק, אבל בסיטואציה רגילה, כשאני חייתי בבית הזה, ההורים הלכו לעולמם, אני מבקש שיכירו בי כממשיך, ואני מבקש גם לרכוש את הזכויות. וזה קורה כל הזמן ביפו. בשנים האחרונות, בגלל שהאזור הזה שווה זהב ויש ביקוש ויש לחץ ויש רצון להפוך את זה לנדל"ן, אז אולי לפעמים היד קלה על ההדק ואומרים לך תצאי החוצה. צריך לראות איזה הליך נועל בבית המשפט, מה נועל בבית המשפט. צריך לראות קצת יותר לעומק. מאמצע שנות ה-80, יפו זוכה ללידה מחדש, לגילוי. תל אביב מאמצת את יפו. מבחינה מוסדית מוקם צוות תכנון יפו, שבעצם מוביל את המהלך שאנחנו יכולים להגדיר כג'נטריפיקציה. דורון, אתה זוכר את הבניין הזה? נפלא. מה הקטע שלו? אתה יודע איך קוראים לזה? זה הליוואן. יפה מאוד. זה היה בניין נטוש. ממש רגע לפני שהרסו אותו. נכון, לגמרי. זה היה לפני הרבה זמן. או 1984 או 1985. משהו כזה. כן. שמאי אסיף היה מהנדס העיר, הזמין את סרג'יו ואותי למשרד שלו, מאחוריו יש מפה גדולה של תל אביב-יפו, הוא שם פה את היד למטה, לא הסתכל אפילו איפה היד, ואמר, באזור הזה אני חייב שמישהו יעשה משהו. שמישהו יתכנן. תסתכלו על זה ותתחילו לעבוד. ככה הקימו את צוות יפו. לגמרי. אנחנו מצאנו עם הזמן תוכניות
לפנות את עג'מי, ואני פירשתי את זה בתוך הרצון לפנות את האוכלוסייה הערבית המקומית מפה, ועם הזמן לבנות מה שנקרא אז בתוכנית מגורי יוקרה, שזה מגדלים כמו ברמת אביב. אז זה שני דברים טובים, גם להרוויח הרבה כסף בנדל"ן, וגם לפנות את האוכלוסייה המקומית מפה. כשאני הגעתי לעג'מי, התאהבתי במקום אהבה מטורפת, ואהבתי את הבניינים האלה, והיינו לחוצים לבטל את התוכנית הזאת כדי לשמור על עג'מי. כן, וגם מצאנו את עצמנו לא מעט עומדים מול דחפורים ועוצרים אותם. אז דורון אמר לי שזה עצם העניין שאנחנו פה כנציגים של העירייה, זה לא בשורה טובה למקום. התוכניות הישנות שאנחנו פגשנו אמרו, הורסים, והתוכניות שאנחנו יצרנו בעצם אמרו, עוצרים. בניינים קיימים משמרים. האמת היא שאני לא האמנתי שאנחנו נצליח להביא לעג'מי אנשים. המצב היה כל כך של עזיבה וכל כך של בוז של כולם. ואז אמרנו גם לעג'מי, לא נורא אם יבואו כאן אוכלוסייה חדשה יהודית, זה תמיד יהיה שילוב ותמיד יהיה טוב. After 44 years, the city passes a master plan that says we're going to preserve the atmosphere, the village-like quality, and homes can be no more than 4 stories. There was this sense that this was going to bring a beautiful Greek village spilling down to the sea and preserve everybody's quality of life. מדרון יפו היא אחת מתוכניות הבנייה הגדולות ביותר בהיקפן בתולדות מדינת ישראל. באזור שכוסה באשפה, העירייה מתכננת להקים גן ציבורי בנוסח צ'ארלס קלור, בתי מלון, מסעדות ושכונת וילות. היה שם חוף רדוד, מלוכלך, מזוהם. לקחנו במשך כמה שנים טובות, הבאנו שם פסולת בניין, כדי שנקים שם פארק בין אזור המגורים ובין שפת הים לרווחתם של מי? שלך, שלי, לא, רק של תושבי יפו שגרים שם. But in fact, what happens when you can only build 4 stories and in front of you is a brand new beautiful park? Those houses are unbelievably expensive and the value of the land soars. מה הסיפור של הדייר האחרון? רגע, של מי זה היה? שלא, יאללה, הוציאו אותו מהבית. רגע, אנשים פה יודעים כאילו? שומעים, אבל עושים את עצמם לא שומעים. זה לא סיפור חלטה, זה אמיתי מה שאני מספר לכם. אנשים היו גרים פה עם ילד קטן וזרקו אותם. ולא נתנו להם זכות אפילו לקנות. זה אני, כן? אני הייתי גר פה. רוב האנשים לא הבינו את השבריריות של המעמד שלהם, ולכן חלק ניכר לא שיחק את משחק הנדל"ן. מי שכן הבין את משחק הנדל"ן ואת הכוח שלו, היו יזמים שהגיעו מבחוץ והתחילו לשתף פעולה עם גופים ציבוריים. All of a sudden you find these ads that say, home being sold with residents inside, על התושבים. כיוון שהדיירים המוגנים בעצם גרים בבתים שיכולים לשמש פוטנציאל ליזמים שייכנסו, ומוכנים לשלם עליהם מיליונים רק על הקירות המאפנים. ומנגד יש להם את הדייר שנמצא שם בפנים, שמשלם להם משהו כמו 100 שקל לחודש. ותשמעי, זה קרקע יקרה, עם אנשים שלא משלמים כלום. אז מבחינת המדינה, אם אפשר למקסם את הרווחים, למה לא? רשות מקרקעי ישראל מצפה שיטפלו בנכסים וימכרו אותם. עמידר גם קיימת, מחזיקה עובדים וצריכה לממן את כל זה וצריכה למכור נכסים כדי שהיא תוכל גם לחיות. וככה זה ממשיך ומתנהל עד היום. אתה של עמידר? אני עובד בעמידר, לא של עמידר, אני עובד בעמידר. אז אתה יכול קצת להסבר לנו? כן, מי זה לנו? לכן בוא. כמו שאת הולכת לעבוד בבנק ואומרים לך שאת חייבת לעשות
X הלוואות ביום ללקוחות. באותה מידה פה, את חייבת לעשות בשנה X פינויים, X גבייה, X הליכים משפטיים, ואת צריכה לעמוד ביעדים האלה. וגם עובד שעמד ביעדים, או אפילו עלה עליהם, כמובן מקבל פרמיות, מה שנקרא להצטיינות הזאת. כן, בהחלט זה ככה עובד. כשאנשים שגרים בתוך הדירה נמכרים ביחד עם הדירה, לא צריך להתפלות שאנחנו מדברים על טרנספר יזום. עכשיו לא משנה מי יזם את זה. מי שבסוף משלם את המחיר זה רק התושב היפואי, ובדרך כלל זה התושב הערבי. מה שחשוב זה איך אנחנו מתמודדים עם זה. יש לי בעיה שאנחנו מקבלים את העובדה שאנחנו קורבנות, ומי שמחליט זה החברה היהודית, אם אנחנו קורבן או לא. למה שאני אתן לצד השני לקבוע בשבילי? העירייה זה משהו מאוד גדול. זה לא רק ראש העיר, וזה לא רק מנכ"ל, זה הרבה אנשים. אבל פה זה התפקיד שלנו בתור אוכלוסייה ערבית, לדעת איך אנחנו מתמרנים בתוך כל זה, ועוזרים לאוכלוסייה שלנו כמה שאפשר. ויש לנו אין ספור מאבקים לפנינו. הקהילה הערבית ביפו החלו לעזוב את העיר לא רק בגלל יוקר המחיה, אלא בגלל היעדר האמונה שמשפחה ערבייה יכולה לגדל משפחה באופן בטוח ביפו. מכובדיי, איני פה בכדי להאשים. למען האמת, איני מעוניין במאבקים פוליטיים. כי המציאות ביפו היא שהגענו לנקודה בה דמים מותר. ואין מילים שיכולים לתאר את ההרגשה, בו אנו מסתכלים על איך הקהילה שלנו מתפרקת. ואין ביכולתנו לעשות דבר. למרות שאני רוצה להתחתן, יש לי מיליון דברים מה לעשות כאילו עם החיים שלי, אבל אני תקוע עם החיים שלהם, מה הם הולכים לעשות? אני כבר רואה את התמונה הזאת שכאילו באים שוטרים, נכנסים אצל אמא, אומרים לה, צריכה להתפנות עכשיו. עכשיו. אני תמיד רואה, אפילו כשאני בעבודה אני חושב על היום הזה. שלום. יש פסק דין, ופסק דין צריך לכבד, ואי אפשר להתעלם שהוא קיים. וגם אם תלכי לאיזה הליך, ישר יבואו ויגידו, הנה יש פסק דין, והיא לא מפנה, והיא נמצאת בהפרה. אני לא ישנת. אני מפחדת כל דקה, כל יום. אולי החיסרון שלך היה בחוסר הייעוץ שקיבלת, ובפעולות הבירוקרטיות האלה שצריך לעשות. אין מה לעשות, זה המערכת. אתה צריך לשחק את המשחק של המערכת. כרגע אין לנו כלום. רוב העיריות משקיעות כסף בשכונה או בונות מחדש, או עושות שיפור פני העיר, כי הן יודעות שהן יוכלו להביא, שונא את המילה הזאת, אוכלוסייה חזקה. כשצוות יפו ב-85 מדבר על חיזוק האוכלוסייה, צריך לשאול מי בעצם יגיע לכאן, כן? מי היא אותה אוכלוסייה? אין שום ספק, גם למתכננים עצמם, שהאוכלוסייה היא אוכלוסייה יהודית ומבוססת. מתכננים כך שהאוכלוסייה שתגיע לשם היא אוכלוסייה חזקה, אוכלוסייה שתוכל לשנות את התדמית של יפו, תוכל להביא אנשים צעירים, אנשים בעלי מעמד סוציו-אקונומי גבוה יחסית, על מנת שיוכלו להפוך את יפו לשכונה חיה ונושמת.
Since the city is involved in the change, is often the instigator of change, cities need to be aware of how to manage the change. And it needs to start from who are the most disadvantaged people there, and how do we make sure that we protect them? And we don't have thinking like that in Israel, not in most of our neighborhoods. כדי למנוע את הלחצים של הג'נטריפיקציה, צריך כמובן ליצור מאמצים גדולים, וזה צריך לעשות במידה רבה באמצעים מלאכותיים נגיד. היום היינו עושים את התהליך בצורה יותר חכמה. היינו דואגים קודם כל להביא להם את הבעלות, לתושבים המקומיים. So the smart thing, the right thing for the city to have done would have been to say, we're going house to house and telling residents that they should buy their homes. We're setting up a loan fund to give them a loan to be able to purchase it. And we're going to purchase it with them so that when they redevelop it, or we're going to help them redevelop it, we take all the profit from the redevelopment and we put it into a loan fund for affordable housing for Arabs in Jaffa, because otherwise they're going to be displaced. אז איפה אתה רואה את עצמך עוד 10 שנים? זאת הבעיה, שאני לא רואה את עצמי כאילו בעוד 10 שנים. לא הולך להיות יותר טוב, אלא יותר רע. הימים הטובים כבר עברו. הפכנו בעצם לאוכלוסייה שלמה של פורעי חוק, למרות שאנחנו גרים בדירות שלנו. לא רואה את יפו מלאה ביפואים כמו עכשיו. One of the biggest issues of gentrification is the pace. How fast is it happening? And I think that what we've seen here in Jaffa is incredibly rapid pace of displacement of very low-income people and influx of huge amounts of wealth. אבל בסוף, כשיהיו שם את כל הדברים הכי יפים שיש, שזה פארק מהמם, בית ספר מהמם, שבילי אופניים משגעים, מלא בתי קפה קטנים, מאפיות, חנויות, חנות טבע, חנות לבעלי חיות. הכל יהיה מדהים, השכונה תראה מושלמת. לא יהיה בה אף אחד מהשכנים הישנים שאינם ממנה. זה יהיה לחלוטין נקי. שנים אחרי יעבור איזה מישהו זקן עם באוטו 2 נכדים, יגיד, גרנו פה ברחוב, אבל אי אפשר לראות את הבית כי בנו.